היי לכולם ותודה רבה שחזרתם לצפות בסרטון חדש בערוץ שלי. אני סתיו והיום אני הולכת להציג לכם את אוסף הבשמים שאני הכי אוהבת להשתמש בהם בקיץ. למען האמת, מכל החושים שלנו, ריח זה החוש הכי רגשי, אפשר להגיד, כי הוא מגיע ישירות למרכז הרגש במוח והוא מפעיל גם כל מיני מבנים של זיכרון. זה מאוד מאוד מעניין לדעת איך בעצם ריחות משפיעים על הרגשות שלנו, אבל זה נושא לסרטון שלם ואני רוצה להראות לכם יותר בעצם את הריחות והניחוחות שמלווים אותי בקיץ. אז אם זה מעניין אתכם, פשוט תמשיכו לצפות, ואם תאהבו את הסרטון מאוד אשמח שתישארו בסביבה, זה הכי קל בעולם. פשוט צריך ללחוץ על הרשם כמנוי וככה בעצם תקבלו התראות. הרכש החדש שלי שאני הכי הכי מתלהבת ממנו בעולם זה הבושם מיס דיור בלומינג בוקה של דיור. כמובן זה בושם מדהים לעונה, יש לו באמת כמו השם שלו ריח של זר פרחוני, הוא פרשי, הוא רענן, זה גם עוד הפרפיום, אז מן הסתם הוא מחזיק מעמד המון המון שעות על הגוף ואני מקבלת עליו המון מחמאות. יש לו את העיצוב הקלאסי של דיור, דיור חזקים בבשמים, אתם לא צריכים שאני אגיד לכם את זה. את הבושם הזה קיבלתי בבוטיק החדש של דיור ב-TLV Fashion Mall, מאוד מאוד מומלץ לבקר שם, זה בעצם מקום מאוד חווייתי עם יועצות של דיור. גם יש להם עכשיו שטאפ מאוד מאוד מעניין עם שנקר, אני אשאיר לכם את זה בתיבת המידע, את כל הפרטים על זה, אבל הבושם הזה, הבלומינג בוקה, הוא באמת פייבוריט עצום שלי. לכל אחת יש את הבושם הזה שאי אפשר להשיג יותר ואז מתפתחת כלפיו אובססיה שלמה, ובאופן מעצבן זה תמיד הבושם הכי טוב שיש לך, שמריח עלייך הכי טוב ושמזוהה איתך. אז אצלי הבושם הזה הוא הסטלה אינטו של סטלה מקארטני, זה בושם שיצא לפני 8 שנים אולי, משהו כזה, ולצערי הרב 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 כבר לא מייצרים אותו יותר. אז אחרי שהוא הסתיים לי אני הזמנתי מאיביי ממוכר אמין, אבל היה לו רק אחד, אז זה הבושם היחיד שיש לי ולצערי אין בו עוד הרבה, אז אני מתקמצנת עליו בטירוף. אבל יש בושם אחר של סטלה מקארטני, זה בושם יותר חדש, אני חושבת שקוראים לבושם הזה פשוט סטלה, והוא מאוד מאוד דומה בריח שלו לסטלה אינטו, אז אני מתנחמת בו. בכל מקרה, הבשמים של סטלה מקארטני אלופים ואני מתה עליהם, הם גם נורא מיוחדים, לא מריחים כמו שום דבר אחר, זה כיף גדול. הבושם שאני הכי אוהבת להטיז עליי לפני או אחרי ים ובריכה זה כמובן הבושם של אסתי לאודר, הברונז גאדס. זה ריח שאני יכולה להגדיר אותו בצורה הכי טובה בתור ריח של אנשים עשירים ושזופים על יכטה לבנה. יש לזה פשוט ריח של חופש, ריח של מקומות כמו מלדיבים, אני מדמיינת שכשמגיעים לשם אז זה הריח שמקבל את פניי. יש פה ריח טרופי כזה, קצת קוקוס, קצת קריבי, אני לא יודעת אפילו להגיד מה יש פה, אני רק יודעת שזה בושם שמרגיש לי כמו שיזוף, כמו שמשיות, כמו גלידה, כמו קיץ. זה פשוט הבושם הכי הכי קיץ שיש ואני מתה עליו, ולפעמים אני משתמשת בו לא רק בקיץ אלא גם בחורף, כשיש לי כזה דאון של חורף ואני רוצה קצת להרים את עצמי, אז אני פשוט אשפריץ על עצמי מהברונז גודס ואני ארגיש שאני בחופש. מאמינה שמה שאני הולכת להראות לכם עכשיו לא הולך להפתיע אף אחד ואף אחת, כי נראה לי שזה הבושם הכי אהוב בישראל. ואם אתם מנחשים על איזה בושם אני הולכת לדבר עוד לפני שהראיתי אותו, אז תעשו פאוז, תרשמו לי תגובה ותחזרו. אז הבושם הזה הוא לא אחר מאשר הקוקו מדמואזל של שנל, שזה באמת סטייפל באוסף שלי, אני קונה אותו 1,000,000 שנה, באמת, לא נראה לי שאי פעם תהיה נקודת זמן שבה לא יהיה לי את הקוקו שנל מדמואזל. זה כאילו הריח שלי שמלווה אותי לכל מקום שאני מגיעה, ויש לו עכשיו גרסה סופר מדליקה, זה בעצם נרתיק שיש בתוכו את הקוקו מדמואזל באריזת נסיעות, והוא מתאים לתיק, לארנק, לקלאץ', לטיסות, בגלל שהוא קטן. אני חושבת שהתכולה פה, התכולה פה היא 7.5 מיליליטר, ככה שאפשר בכיף לקחת את זה גם לטיסות ואין צורך להשאיר את זה בבטן המטוס, כי מי משאיר את שנל בבטן המטוס? מה שהכי יפה בזה זה שלא קונים את זה בודד, יש פה בעצם מבחנה נשלפת של הבושם, ואז ברגע שזה מסתיים אפשר פשוט להחליף את המבחנה ולהמשיך ליהנות מהבושם הזה. יש משהו בשנל, האריזות, הלבן, הזהב, הקלאסיקה, שלעולם לא מתיישן, ואם אתן אוהבות את הקוקו מדמואזל כמוני, אז רק שתדעו שיש לכן אפשרות עכשיו לקחת אותו איתכם איפה שלא תהיו. מה אני בכלל מדברת על קוקו מדמואזל, כאילו שהוא צריך אותי כדי להעיד משהו עליו, בושם הכי מושלם שיש. בשמים שהם חדשית יחסים אצלי זה בשמים ששמעתי עליהם המון, אני חושבת שיש לה בשמים האלה באמת קהל מעריצות מאוד אדוק שהוא לא זז מהם, לא ימינה לא שמאלה, והוא רוצה רק אותם. בשמים של מולקולה, אסנטריק 04, וגם את המולקולה 04,
מה שמיוחד בפסמים האלה של מולקולה, לפי מה שהבנתי, זה שאם בעוד הפרפיום יכול להיות ריכוז מסוים של תמצית ריח, ברמה של אחוזים מסוימים, אז בפסמים של מולקולה יש עד 65% תמציות של ריח, מה שהופך אותם למאוד עמידים, מאוד ייחודיים ומאוד מאוד, מאוד long lasting, כאילו הבושם מלווה אותך לאורך הרבה יותר שעות, והאמת שקיבלתי כמה טיפים גם על איך לגרום לבושם להישאר עלייך הרבה. בושם אוהב מאוד להישאר על עור לך, אז ישר אחרי מקלחת, אחרי קרם גוף, להטיז את הבושם, וגם להטיז אותו בכל מיני אזורים שלא חשבת עליהם, כמו סביב הטבור, מאחורי הברכיים, זה כל מיני מקומות כאלה שעוזרים לריח ללוות אותך יותר. אני אוהבת לשמוע את הרעש הזה. את הטיפים האלה קיבלתי מגליה תורן-חן, שהיא מומחית הביסום של ישראל, אז אני בהחלט לוקחת אותם ברצינות. מאוד מאוד מיוחדים, הם באמת שונים גם בתחושה שהם נותנים וגם בריח שלהם. היא מתחילה מגרסה מספר 4, אבל יש להם גם כמובן את 1, 2 ו-3. אני מאוד מאוד אוהבת את הבושם הזה, האסנטריק מולקול. יש לו ריח מעולה והוא מאוד נקי ופרשי ובאמת מיוחד. שמים שכיף לשים אותם. אין מה לעשות, יש משהו בריח של בושם חדש שגורם לך להרגיש התחדשות בעצמך. זה תופעה. עוד בושם שאני לא רואה שהרבה מדברות עליו ואולי אתן לא מכירות אותו ולכן זה חשוב לי שתכירו. מסתבר שהחברה ולדה הם טובים לא רק לקרמים לתינוקות ולקרמים לפנים ולידיים, יש להם גם ביסום. והבושם שלהם שאני אוהבת זה הז'רדין דה וי, אני חושבת שקוראים לזה אגרום. לפעמים יש לי דחדכת קיץ כזאת, אני פשוט שונאת את החום, אני שונאת להזיע, אבל לפעמים אני נורא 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 מתגעגעת באמצע הקיץ פשוט לחורף, ואז אני דווקא מחפשת לפעמים את הבשמים שהם יותר מזכירים לי חורף, שהם יותר מזכירים לי רטיבות, משהו פרשי, הדרים, פירות הדר, שזה הפירות של החורף, ולכן אני מאוד אוהבת את הבושם הזה של הגרום של ולדה. זה בעצם בושם שהוא ארומטרפי כזה, אז יש לו את הנוכחות הארומטית היותר חזקה, ויש פה בעצם תווים מאוד מאוד חזקים של תפוז. אז אם בא לי קצת חורף באמצע הקיץ, אז אני אשים איזה אודם בורדו במקום הכתומים והאדומים, אני אטיז על עצמי קצת מהאגרום הזה, ואני ארגיש שאני בלונדון, או משהו כזה. הבושם הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא באמת חדש, זה בושם של ספרינג שנקרא פיץ' דילייט, כמו תמיד הוא מגיע באריזה הקריסטלית הכיפית הזאת של ספרינג שאני מתה עליה, וקוראים לו פיץ' דילייט, יש בו באמת הרבה תווים של אפרסק, אבל אני מוצאת שהוא לאו דווקא מאוד מאוד פירותי, זאת אומרת כן, יש בו מתיקות של פירות, אבל לצד זה יש בו גם משהו מאוד ארומטי ומתוחכם ומעניין. מה שאני אוהבת בבשמים של ספרינג זה שהם לא מאוד יקרים, ה-100 מיליליטר של האודי פרפיום הזה עולה 99 שקל, בניגוד לבשמים אחרים שהם יותר יקרים, אני לא זוכרת את המחירים של כולם, אבל הבשמים של ספרינג הם מאוד נגישים, והם מאפשרים גם התחדשות ככה בכיף, בלי לקרוע את הכיס. הבושם הזה הוא בושם נורא נורא כיפי, הוא בושם שלוקח אותי באמת למקומות שהם מאוד מאוד ככה laid back, בושם שנעים לשים אותו, הוא לא מתוסבך יותר מדי, כיף של ריח, והאמת שלקראת ט"ו באב הוא גם מגיע באיזשהו קיט מגניב כזה ביחד עם קרם ידיים ועם נר של ספרינג באותו ריח, אז אם זה משהו שאתן אוהבות כדאי שתיקחו את זה בחשבון, כי זאת הולכת להיות ערכה מאוד משתלמת. ואני רוצה לדבר על עוד מוצר מספרינג שהוא גם מעולם הניחוחות, אבל הוא לא בושם, אלא זה בעצם בודי ספלאש. למי שפחות אוהבת בשמים ואוהבת יותר את הרעננות של תרסיסי גוף, זה מהקולקציה המשותפת של ספרינג עם מיס טריין. היא בעצם עזרה בהרכבה של הניחוחות, ורואים פה גם את טביעת היד העיצובית שלה, לירון היא מעצבת גרפית והכל אצלה תמיד בטוב טעם. אני רוצה להגיד משהו, הבודי ספלאש הזה יש לו ריח כל כך חזק, כאילו אני, יש לי הרבה בודי ספלאש מכל מיני חברות, והדבר הזה הוא מאוד אינטנסיבי ויש לו באמת ריח מאוד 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 חזק של אפרסק, לצד תווים שהם יותר שמנתיים קרמים כאלה, כי זה פיצ'ס אנד קרים, זה כאילו שמנת עם אפרסקים. מי שלא מאוד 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 אוהבת ריחות פירותיים, יהיה לה קשה עם זה, כי זה כל כך חזק וזה מחזיק על הגוף יותר מבושם אפילו. אני שמה את זה במגירה עם כל מיני דברים, אני רק פותחת את המגירה, כל המגירה אפופה בריח של המוצר הזה, אז הוא מאוד אינטנסיבי, אם את אוהבת את הסגנון, את תעופי על זה. הבושם האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה הפרש של מוסקינו, זה בושם שכשהוא יצא הייתה היסטריה סביב הבקבוק שלו, חלק אהבו, חלק שנאו, חלק אמרו שזה גאוני, חלק אמרו שזה גימיקי. אני מודה שהבקבוק כאילו מעניין, לא מאוד הטעם שלי, אבל הריח שלו באמת באמת פרשי, אין לו ריח של מנקה חלונות.
יש לו ריח טוב, ריח קליל ומרענן, זה בושם, שוב, מהבשמים שאת קמה בבוקר, את כאילו מרגישה גנרית כזאת, את לא יודעת מה לעשות, אין לך כוח, את לא רוצה להסתבך יותר מדי, את רוצה לשים עליך ריח טוב, ריח של מקלחת, ופשוט לצאת ולנצח את היום הזה, אז הפרש של מוסקינו הוא בעיניי לא גימיק, כי עובדה שעברה מעל שנה והוא עדיין כאן ואני עדיין אוהבת אותו, אז אם לא יצא לכם עדיין להריח אותו, אני מאוד ממליצה. אלה כל הבשמים שמלווים אותי נכון לרגע זה בקיץ הלוהט הזה. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, ואני מאוד אשמח אם תכתבו לי בתגובות מה הריח שאתן הכי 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 אוהבות וששווה לי לנסות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אני אוהבת אתכם כל כך הרבה, ואני רוצה להגיד נכון לרגע זה אנחנו עומדים על סף ה-2,000 רישומים לערוץ, שזה מדהים בעיניי, ובאמת כל אחת ואחד מכם שמצטרף אליי, זה מחמם לי את הלב, זה פותח לי את הלב, זה גורם לי פשוט להיות בחדווה של יצירה, וזה גורם לי להרגיש כל כך טוב. אני פשוט נהנית מכל תגובה שלכם, מכל אינטראקציה איתכם, אתם כל כך חשובים לי, ואני לא יודעת אם אני אומרת את זה מספיק. ולכן, ברגע שאנחנו נגיע לרף של ה-2,000 רישומים, הולכת להיות פה הגרלה מפחידה. קחו את זה בחשבון. אז אם אתם אוהבים את הערוץ הזה ואתם מכירים עוד אנשים שזה יכול לעניין אותם, אני מאוד מאוד אשמח שתשתפו את הערוץ, תספרו עליו בוואטסאפ, או אפילו סתם אם אתם נפגשות עם חברות ונראה לכם שזה משהו שיכול לעניין אותם, אני כל כך כל כך אעריך את זה. כי ממש בא לי שפשוט נמשיך ונגדל ותהיה לנו פה קהילה אמיתית, נושמת וחיה. אז אם זה משהו שבא לכם להיות חלק ממנו, אתם יודעים מה לעשות. שיהיה לנו חודש נעים. ביי ביי!